מה זה משלח מנות? מצד מה זה החיוב? מצד, בשולחן ערוך זה מופיע בדיני סעודת פורים. זאת אומרת, כי זה צריך להיות סעודה משותפת. זה המשלחי מנות. מנות הלוי מסביר, אני אוהב תמיד לספר את זה, שזה המתנה הכי יפה בהיסטוריה שקיבלה כלה. מה היה? רב שלמה אלקבץ היה חתן בזמן פורים. היה צריך לשלוח מתנה לכלה, אז מה עושים? איזה מתנה הוא יכול לעשות? כתב ספר בנות הלוי, ושלח לה. אדוני. אה? אדוני, כתב ספר בנות הלוי על מגילת אסתר, וזהו שלח לה. עד היום לומדים את זה. זאת אומרת, ככה זוכרים שהכלה הזאת נזכרת באורך כל ההיסטוריה. יכול להיות מתנה יותר יפה לכלה? כל ההיסטוריה זוכרים כעת את השם, היא הייתה כלה ושלחו לה את המתנה הזאת, את מנות, את הספר. הוא קיבל ספר, כמו פורים. שלח לה. יפה? מתנה יפה. עד היום זוכרים שהייתה קלה פעם. אבל לא ידוע הסיפור הזה. אה? הסיפור הזה. ידוע, איך אני יודע אותו? כן, פעם ראשונה שאני שומע. ושזה אני מספר לכם. שתדעו. אתמול, אני לא יודע אם יש שידור את זה ברדיו, סיפרתי את זה לרדיו אתמול. לא בלילה. אני לא יודע אם שיתור או לא, אבל אני סיפרתי להם את זה. הוא אומר, למה משלח מנות כדי לסלק את הקיטוק של המן? המן אמר, המבוזר מפורט. אנחנו אומרים, לא. לא רק ששולחים מנות, אלא אפילו מקבלים מנות. זה הרבה יותר קשה. שונא מתנות יחיה, לקבל מתנה זה לא קל. כשאדם לא צריך לקבל מתנות, לא רוצה לקבל מתנות. אז מה? בפורים זה האחדות כזאת שזה לא נקרא מקבל מתנות, זה בסך הכל רק מחליף את המקום שלו. אז בואו נראה את הלכות סעודה, ואחר כך נדבר על המשלוחי מנות יותר. סעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובתו. מכל מקום גם בלילה ישמח וירבה קצת בסעודה. ירבה קצת בסעודה. כתבו האחרונים שדבוש בגדי שבת. נמצא אחר כך כמו נרות דולקים, שולחן ערוך, כמו ליל שבת. אנחנו עושים כך בגלל המילה גם כן. עכשיו, היא מצווה להדליק נרות. בזמננו שיש בבתים אור חשמל, אז הרב קניאסקי טוען שלא צריך להדליק נרות מיוחד בפורים. אבל אתם יודעים שבכל זאת יש... בסעודת פורים אנחנו כן רגילים להדליק נרות, כי זה חגיגי יותר. אפילו ביום אנחנו מדליקים בסעודת פורים נרות, בגלל שזה חגיגי. אבל מה שלא צריך, יש חסר שמל. ומנהג המוישה כן להדליק. שתי נרות בפעמותו שבת, ורוח השולחן אומר, אומר המצווה להרבות נרות, כמו שכתוב לידים הייתה אורה, אבל זה הכל שהיה בזמנם רק נרות, היום שיש חשמל. לא ראיתי שעושים על זה. מה? שמדליקים. כן, אצלנו בבית הם מדליקים את זה. תלוי, בשנים האחרונות אולי הפסיק, בגלל שבאים הנכדים ועל השולחן לא שמים את הנרות עם הדולקות. נרות של שבת? כן, נרות של שבת. לא ראית, יש חתונות שמדליקים נרות על השולחן? כן. זה נראה חגיגי, אז גם בברית מילה עושים דבר כזה, מדליקים נרות אף על פי שיש חשמל. אתה עצמך אמרת שזה היתר שלך להדליק נרות לכבוד שבת, למרות שיש חשמל, שזה עושה חגיגיות, זה בדיוק מה שאתה אמרת. עכשיו השאלה אם צריכים לאכול לחם. אנחנו סוברים ככה שבסעודת פורים צריך להיות לחם, יין ובשר. מי שאכל את כל זה, זה המינימום, אבל יש מצווה להרבות כמה שדברים יותר טעימים. לכן גם הם אומרים סעודה משותפת, אתה שולח מנות למישהו אחד, ומנות מבושלות זה הכי טוב. לא, אמנם שולחים היום את ה...
מבטקים. אבל המשלוח מנות האמיתי זה לשלוח לו אוכל שפיקנתי, שאין לו. הוא שולח לך בחזרה אוכל אחר. אז ככה יוצא שסעודת משותפת לכולם. לכן רש"י סובר שאם אתה מזמין אורח אליך, זה קיימת משלוח מנות. לא צריך לשלוח דווקא מנות, הוא בא אליך, אתם אוכלים ביחד. סעודה משותפת. זה שיטת רש"י. עכשיו, צריך סעודה קבועה, אין לי פת. קח את הרוח שולחן שצריך לחם. המגן אברהם אומר, לא מצאנו דבר כזה. אם אדם יאכל עוגות, מספיק. בשר בסעודת פורים כתב ארוך השולחן שצריך לאכול בשר. לכן כתב פשוט דברי יציב, שאין שמחה אלא בשר. צריך כל אחד לעשות תפשיל אחד או שניים מן הבשר, לכן מגן אברהם כתב שאין חיוב אכילת בשר. אז קנה דבריו, אבל בכל פנים יין ודאי שכולם יודעים שחייב לשתות. אז אחד, אבון לא כותב, אין חיוב באכילת בשר, אבל, יש, אבל מי שאוכל אותו זה, זה מצווה לאכול. עכשיו בשר עוף מספיק, בשר עוף לא, זה לא נקרא בשר, בשר זה דווקא בקר. אנחנו משתדלים בפורים באמת לקנות בשר בקר בגלל זה. גם ארבע פעמים בשנה אנחנו קונים בשר בקר במיוחד. פורים, פסח, שבועות וסוכות. ראש השנה לא דווקא בשר בקר, אוף. אבל בזה אנחנו מקפידים. עכשיו ככה, נמשיך הלאה. בסעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובתו, כי צריך להיות ביום. חייב אדם לבסומי בפורים דלא ידע בן אמור אמר לברוך מרדכי. חייב אדם לבסומי. מה זה לבסומי? אומר המשנה ברורה, ובסומה, אומר רמו, ויש שם דעה, אין צריך להשתכר כל כך, אלא ישתה יותר מלימודו. וישן, מתוך שישן, נדע בן אמור אמר לברוך מרדכי. אחד המרבה ואחד המעמיד, ובן שרבה לבן השמיים. ואין ניתנות בפורים. יש הנהגו ללבוש בגדי שבת, יונתו בפורים, וכן נכון. רגעים לעשות סעודת פורים לאחר מנחה. השנה זה יום שישי, צריכים לעשות את זה בבוקר. אז פה כתוב, קימו דלו ידע לשינה. כתב בספר מקרא הקודש, שהשינה צריכה לבוא מתוך היין, אבל אם סתם ישן בפורים לפני ששתה, זה לא מקיים. צריך להיות מתוך היין. בואו נראה תקף מה כתוב הלאה. 135 במילואים. כי אני אמרתי לכם, לדעתי זה לא נכון. אני מתפלא על כולם, אבל ודאי הם יותר צודקים ממני, אבל מה אני יכול לעשות שהמילה בארמית שיקור זה תמיד רביה ולא בסומה. כתוב שצריך, למה מרחים ברכת הלבנה במוצאי שבת? כשהוא מבוסם, הוא לא כתוב שהוא שיקור. ודאי לא בגלל שהוא שיקור. ולכן אני מתלבט מה הפירוש כאן. איך זה יכול להיות שיחות? בואו נראה. כן, שכיוון שאף שינה בכלל קיום הדין ולידה, צריכה להיות ביום ובלילה. כן, עכשיו. שלא להשתכר הרבה. אומר, זה דורות מקולקלים. או יש אומרים שאין, זה לא ככה. הגמרא לא התכוונה שיחות. אלא לשתות קצת יותר, כדי לזכור את ה... יותר מה שמורגל לשתות ביום טוב. שיעור שתייה יותר מלימודו, שיעשה לה ברושם שיתרמו שמחה כדרך היין. ופלא אצלי, שאף אחד לא מעיר את ההערה שלי, שהמילה לי בסוף זה לא שיפוט. פלא אצלי, בגמרא כתוב כמה פעמים המילה שיקרות רביה. ולא, אף אחד לא מדבר בסומה שזה שיחות.
רק פה, פתאום בפורים, כי הם אומרים עדיין לא ידע, אבל ההסבר ששמעתי הוא מצוין. הם אומרים עדיין לא ידע, לא יבין את עומק הנס. הוא התבנן כל כך בעומק הנס, שלא ידע להחליט איזה חלק של הנס יותר חשוב. אבל לא שכפשוטו שלא ידע. טוב, עכשיו נמשיך הלאה. לתיקון של הסעודה של הרב חנברוש? כן, אנחנו רואים ככה, כתוב, הם נהנו מסעודתו של אותו רשע, החיוב הוא לאכול ולשתות ואפילו להיות מבוסם, והכל לשם שמיים ולא לא, לא בשביל עלת אחיך, לא בשביל תאווה. זה התיקון של פורים. זאת אומרת, פורים זה גם תיקון גדול של ההיסטוריה. ביום שישי עשו את הסעודה בבוקר, בשום כבוד שבת. מי שרוצה תמיד לעשות בבוקר גם בידו. יש אומרים שלא לאכול, שיש לאכול זירונים בפורים. חומוס וכדומה, זכר לזירונים שאכל דניאל לחבר בבל. טוב לעסוק מעט בתורה, קודם שתריד בסעודה, צריך להתחיל ללכות פסח. אנחנו אצלנו ביום שישי כבר, זה יום שני. ביום רביעי, אם ביום חמישי זה יהיה יום ראשון של פורים, צריך כבר להתחיל ללמוד ללכות פסח, זה 30 יום לפני פסח. תעשין הנורא זה תורה. חייב במשתה שמחה קצת בשני הימים, וכן נהגו. יש עמודים דעים מזיק אחד חברו מתוך שמחה, ופורים הוא פטור לשלם. טוב. אומר על הניסים בקעת המזון, בקעת הארץ, אם מתחיל סעודתו ביום השחד הלילה, גם אומר על הניסים. כי הולכים לפי תחילת הסעודה. ויש מי שחולק, אבל נוהגים כמו הסברה הראשונה. חייב לשלוח לחברו שתי מנות, בשר, או שני מיני מאכלים. זאת אומרת, שני מנות בשר, מה הכוונה שני מנות בשר? שני טעמים, אחד צלי ואחד מטוגן, אחד אחר, מה זה שני מנות? לא שני חתיכות מאותו דבר. מנות הכוונה, ככה אני הבנתי, שזה אחד מבושל ואחד מטוגן, או משהו אחר, יש טעמים אחרים. או קציצות בשר, בשר סתם, לא תחבון, משהו כזה. או ששני מאכלים, שנאמר, משלוח מנות יש לו מאכלים. כל מאכל, לכאורה שתי פירות גם אותו דבר, או שתי מיני עוגות גם אותו דבר. אף על פי שזה עוגה, שתי מיני עוגות שונים, זה גם מקיים את המצווה. שתי מנות זה איש. עכשיו בואו נראה כמה שנספיק פה, יש כאן המון מאוד לדבר. כל הרבה ישלוח לראה משובח, אם אין לו, מחליף עם חברו. זה שולח לזה סעודתו, זה שולח סעודתו, כדי לקיים משלוח מנות יש ראהו. ויש לשלוח מנות ביום ולא בלילה. ואם שולח מנות לראה, הוא לא רוצה לקבל. יצא, אדם צריך להראות שמחה מצידו. לא חשוב שהשני יקבל או לא יקבל. ואישה חייבת מתנות לבנים לשלוח מנות כאיש. אישה תשלח לאיש ואיש לאיש, אבל לא בהפך. שלא יבוא איש לשלוח לאישה, לאלמנה, ולא נעשה בקידושין. אבל מתנות לבנים אין לחוש. כן, עכשיו, בוא נראה מה שלנו כאן לעשות. יש כאן שאלה גדולה, אם חייבים לשלוח דרך שליח. או אפשר לתת לו ישר בידיים. זה היה אחד הנושאים החשובים במשלוח מנות, אם אני בא לתת את המשלוח מנות למישהו, אם זה מספיק או לא, או שאני צריך דווקא לחפש שליח. כי כתוב במשלוח מנות. והיה כאן דיון יפה, רב פיבייגר, שאל את החתם סופר אם ילד יכול להיות. ילד לא יכול להיות שליח, מלכות שליחות, אמר לו חתם סופר, אתה לא צודק. אמר, צורה מאוד יפה. מתי אני לא יכול לשלוח על ידי ילד כשאני צריך בעצמי לעשות? אז הילד צריך להיות במקומי, הוא לא יכול להיות במקומי. אז פה כל המצווה לשלוח על ידי שליח, אז גם גוי יכול לקחת את זה, גם הדור יכול לקחת את זה. רק זה לא אני צריך להיות שם. מתי אני אומר שיש מגבלות מי יכול להיות שליח שלי? זה רק נאמר בדבר כזה, אבל לא כך. עכשיו בוא נראה מה העניין כאן. מה הוסיפו פה בעניין הזה של משלוח מנות? יש פה עריכות רבה ונראה מה יצר כאן. שאר דברים מועדים משקה, יש גם שאלה באמת אם שולחים יין ועוגה אם זה יוצא ידי חובה, כי זה לא מנה. רבי יוחנן אומר באמת שלא יוצאים בקבוק יין ועוגה. זה לא מנה, מנה זה דווקא אוכל. כך לומד רבי יוחנן אלא פשט בגמרא, אבל לא מקובל ככה. מקובל תמיד שולחים, בדרך כלל משלוח מנות הקלאסי שהיה מפורסם בראש של האנשים, הוא גם יין. לא ככה.
לשלוח. לפי הצד שאין צריך שליח, אני חושב ככה, יש כאן מצד אחד כתוב לשלוח, אולי צריך להיות דווקא שליחות, אז אומר ככה, שמה שכתוב במשלוח, בא להגיד שלא מצווה להביא בעצמו, אלא יכול לשלוח על ידי אחרים. ויש, אולי ייתכן גם שכתוב משלוח בו, למד שעדי, בשלוחו מה שרוא, משום שלחלית המצווה לקרב הלבבות, יותר דרך כבוד משלוח על ידי אחר. כף החיים כתב, אין להוכיח בגלל שכתוב בגלל משלוח, כתוב בכמה תורה, בתורה לשון משלוח, שלא על ידי שליח. וסיים שם שאם אפשר יש לקיים משלוח מנות על ידי שליח מפני הכבוד. הפשיטה שאם אי אפשר זה שליח, יש כאן תרצה לעצמו. לכן דעת החזון איש, לא צריך דווקא שליח. לכן דעת הרב סולובייצ'יק, שלא צריך לחשוש בכלל לשליח. לכן דעת הרב שמוזם אינו יבח, שלא צריך שליח. בפרט עם המצווה של להרבות אהבה ברעות, בכל זאת, הרב שמוזם אינו היה מקפיד לפחות פעם אחת על ידי שליח. ויוצאת גם את הדעה השנייה הזאת. מסתם הפסקים כתבו שאין להקפיד לתת משלוח מנות דווקא לשליח, וכתחיל הטוב יותר לשלוח על ידי אחר, אז דרך אמת, כתב, שתהיה דווקא על ידי שליח, ולא בעצמו. יש בזה דעות לכאן ולכאן רבות, מחלוקות רבות בעניין הזה, איך לעשות את המשלוח מנות. שמצווה בשלוחה יותר מבור, אכן כתב שם שאפשר לשלוח גם על ידי קטן וקוף, זה מה שדיברנו על החתם סופר שאמר פה, אם זה מצווה לשלוח על ידי שליח לא חייב להיות דווקא יהודי או גדול, יכול להיות גוי. טעם נוסף, יש יותר פרסום הנס. משליחות. עכשיו, שלחת ילד, הוא אומר ששלחתי, איך אני יודע, אני אסמוך עליו. איך אני יודע אם שלח עם שליח, אם קיים את המצווה או לא. עכשיו, כיוון שהיום בדרך כלל רגילים להחזיר, אז אתה יודע שהוא לקח את זה למטרה שלו. אחי עזר אומר, אם לא חזר, ממש לכותו, אין לסמוך. ואני משלם לו כן. עכשיו, אם צריך לדעת למי מי שלח לו. כתב בשוט כתב סופר, הוא מוכרח לדעת מי שלח לו, אחרי זה לא שותפות של שמחה, אם הוא לא יודע מי שלח לו. ידעת הרבה דיישים. והשאלה אם מישהו שם את המשלוח מנות בכניסה, הוא דפק בדלת וישנו. הוא שם את זה לדלת. אדם נמצא בביתו בפור ושלוחים לשלוח מנות, זה לא כלום. עכשיו, בוא נראה מה עוד יש לנו כאן. תם מצוות מנות שכל אחד יסיפו כל יום מסעת פורים, לא חילקו בין עשיר לעני כדי שלא לבייש את מי שאין לו, מיני משתה מאכל, אכן, הווה נשלח מעות ובשר לעני, לא דבר של שמחה, טוב. משקה קל עם טעם, אם שולחים קולה. סודה לא, מי סודה לא, אבל קולה כן. קולה וביצים אפשר לשלוח. שנשלח שתי חתיכות אוכל מין אחד, זה לא נקרא שתי מנות. אכן השונה שני חלקי אוף שונים, זה כן. שוק. ברור, או, זה בשר, הנה, זה ודאי, הרב לשיב אומר שמה שאמרתי לכם, שני חתיכות בשר בגלל הרמב״ם, הרמב״ם אומר שני מיני בשר, אחד מבשלת או אחד צלויה, או מטובלת, או ששולח לו מיץ תפוזים ומיץ אשכוליות, זה גם טוב, שניים,
שולח שתי מנות לשני בני אדם בשותפות. טוב, זה לא מצוי כל כך עכשיו. אולי כן מצוי, אדם שולח למשפחה, לאיש ולאישה, אבל לא צריך, מספיק שני מנות לאדם אחד. כתב אחר בחיים שצריך לשלוח לשני מנות בבת אחת, לא אחד אחרי השני. אבל להשיב, אבל רב פרנק מוכיח מרבי יוחנן שיכול לשלוח לו אחד אחרי השני. לכתחילה, אומר לחלק, זה דבר מוזר מאוד, הוא רוצה לטעון, אם הכל באותו צלחת, זה נקרא מנה אחת. צריך לשים כל אחד בכלי נפרד, שאחר זה לא נקרא שתי מנות. כך טוען הכפחיים, זה חידוש מאוד גדול, שלטענת הכפחיים, צריכים שיש שני כלים נפרדים, כדי שנשים את זה או בשקית ניילון כל אחד, אבל לשים הכל בבת אחת, באותו צלחת, הוא אומר, זה נקרא מנה אחת. אם משלח תפוחי אדמה, פירי, אבקת פירי של תפוחי אדמה, אז אומר שזה נקרא, נחשב כדבר מאושר, קפה או קקאו, לא. כי זה לא, לא אוכלים קפה, קקאו עושים את זה רק, מכניסים את זה למים. תה, גם אם אדם שולח תה לא יוצא מזה חובה. סוכר כן, אם אדם שולח חבילת סוכר, ברור. אמנם יש מי שטוען שאם אחד של החומץ גם יצא ידי חובתו, כי זה תבלין, זה לא פשוט. כן. עכשיו, אם אדם שלח חלבי אחרי הצהריים, עוגה חלבית אחרי הצהריים, אם יצא ידי חובה, הוא כבר אכל סעודת פורים המקבל. הוא לא יכול לאכול את זה. זו שאלה חשובה מאוד. או הוא סובל מסוכר, שלח לו עוגה. הוא לא יאכל את זה. אז פה השאלה ככה. השולח מחלים שאינו מקבל יכול לאכלם, אם זה בגלל מחלה או בגלל דיאטה, או שהוא לא סומך על הכשרות, שולח לו מהכשר שהוא לא אוכל, הוא אוכל רק הכשר של הבדת, הוא שולח לו הכשר אחר. ואתה רב, אני אשיב שלכתחילה לא לעשות ככה, ברור. לא יצא, אבל כן יש לי טוען שזה לא יצא ידי חובתו, פשוט זה אני רוצה לטוען שכן יצא. אפילו שלח לו עוגה, הוא דיאבטי, הוא חולה סוכר ושלח לו עוגה. כן, אבל רצה שיהיה איזושהי דם שותפת. הטענה הזאת זה לא פשוט, כי צריך להיות שיכול לאכול יחד איתו, כאילו. נשלח סוכריות. העולם נוהג נשלח דברי סוכריות. אבל מקרחיים אומר מה שאני אמרתי לכם. זה יותר טוב לשלוח בשר ודגים מבושלים. אוכל פיקנטי. נשלח בשביעית, פירות שביעית. אני רוצה להגיד לא, רק אתה מלך חורתך ב... אז אני אומר, אם הוא שולח עוד דברים, יכול לשלוח לו גם את פירות שביעית. כן, זה אסור. בחורי ישיבה. שאין להם במה לקיים מצוות משלח מנות. תשמעו טוב, אלעזר, אתה שומע? מה עושים משלח מנות? דעת הרב אלישיב שיכולים להחליף זה איזה את המנות שיקבלים בישיבה. אף על פי שהמנות לא שייכים להם, אין להם ממלאת האכילה. וכן במה בזאת אמת. ודעת הרב אלישיב שיראה אני בחור ישיבה. כן. מעניין. אני תמיד אומר לבחורים, תקנה חבילת ואפלים. וחבילת מאפלים או חבילת פירות יבשים או תפוז יוצא ידי חובה, זה לא כל כך יקר. חבילת מאפלים זה 4 שקל, אני יודע. בחבילת
אחד, הוא שיקל אחד. מה? אבילה, שיקל אחד. שחייד כאן, בגבעת שרון. כן, אז חבלה ואפלים ועוד איזה משהו, זה בקלות, יצאים זכורה. נראה מה יש כאן עוד. אם יש כבר משהו לדעת, אז פחות או יותר עקפנו את המשלוחי מנות. רק את המתנות הבינים אנחנו צריכים עוד ללמוד בלי נדר. רגע, נראה מה כתוב פה. 30. אישה לא חייבת לשתות יין, היא רק שותה טיפה, לכבוד פורים. קטנים גם לא צריכים. תם, למה צריך לשתות בלעד לא ידע? אין אסור בשם. פורים, כיוון שכתוב בשתה בשמחה, אבל המשתה עצמו גוף המצבר. תקנו דין חייבים שכדה לא ידע. כולם אמרו שזה לא ידע, זה שכשר יבד לא ידע, אבל... אם אנחנו אומרים שזה להיות שיקור, אז אחרי יחקר לגרובות, כמות כבר יותר חזק. אבל אנחנו אומרים לא, דווקא שצריך להיות יין, כי הנס היה ביין. יוצאים לדחורה אם משתכרים בשער משקיעים. הכל מדברים על שיחות, אני לא יודע למה אתם לכם שאני לא מבין. מצנבים הם אומרים, זה לא נקרא. יין לגבי פורים, כי אין בזה אלכוהול. ויהיו הרוב, כן נדבר על זה, עוד. ויהיו השיחות, מה זה שיחות? אומר ככה, מה יש בבית יוסף שהוא כפשוטו? כתב שעד ולא עד בכלל. סרטנת כתב שאין הכוונה שחייב להשתכר, אלא חייב לעסוק עליהם במשתה, כשיהיה רשיעו עוד אלא ידע פתור מלשתות. אחרי כתב מסלנט, שהכוונה, אם חייב, תשתה, אבל אם אתה נהיה שיקור, אז תפסיק.